רוצה, מה אני אעשה? אמא שלך לא רוצה. היא רוצה בעודף, הנה. אפילו תשאל אותה. אמא, אני עושה סרטון של 5 דקות וזהו. אז חברים, אנחנו כאילו עשינו קצת, אבל פתאום התחיל. החברים שלך יודעים ששתיתי לך את השוקו? מה? לא, אני חושב יודעים. שתית את השוקו? באמצע הסרטון אתה כאן? למה? שתית את השוקו? לא את כולו, את רובו. טוב חברים, אנחנו נראה לכם חלק אולי בסרטון אחר, אנחנו נראה לכם את הכל, פשוט נהפוך לאמא שלי חלק, אמא סבבה? אולי באיזה סרטון אחר שתשני, אנחנו נעשה חדש לגמרי, בלי שאבא יקלל, בלי שאבא ידבר, סבבה? אוקיי, אנחנו הולכים להחליק לה את השיער. שוק. המגרונים האלה כל כך מסוכנים. אמא, המגרונים האלה מסוכנים קצת. תסתכלי מה הם עשו. אמא, תסתכלי מה הם עשו. הורידו לך שיער. בסדר? עוד פעם האור הזה תמיד, תמיד מה אתם דגוגים? לא עשיתי את זה, אבא. אסור להרוס את החלקות. אמא, אל תעשי ככה, סבבה? את יכולה לגרד, אבל לא לעשות ככה. גם שהכל יהרס. וואי, הם כללים. רגע. מייגאד. אמא, אז זה היה הסרטון שלנו להיום. היה מטורף.